גם לכם ילדים קופצניים ושבבים שלי. ודאי, רבים מכם שואלים את עצמם, מה אני צריך להביא לבית הספר? ובכן, לצורך ההדגמה, הכינותי בבית תלמיד בשם יחיאל, אשר יעזור לנו. יחיאל, קדימה. הופ, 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 הופ. יפה, ולשם. הופ, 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 מהר, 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 מהר. יפה. דבר שמומלץ הוא כרית קטנה, אשר תניחו על השולחן שלפניכם. הכרית הזאת היא חיונית לשיעורים משעממים במיוחד. יחיאל, בבקשה. להשתעמם. יפה מאוד, יפה מאוד, יחיאל. תודה. דבר אחרון מהיום הם אטמי האוזניים. ובכן, כפי שאתם יודעים, מורות רבות ואני בתוכם אוהבות לשבור את הגירים על הלוח ולהשמיע את הקול הנוראי הבא. ובכן, אטמי האוזניים בהחלט יכולים להציל אתכם מהצליל הענוג הזה. זה הכל היום. בשיעור הבא נלמד כיצד לאכול עוגה וגם להשאיר אותה שלמה. וגם כיצד לרקוד על שתי חתונות באותו הזמן, אז שתהיה לכם שנת לימודים נעימה. יחיאל, היה צלצול? מה? אתה לא שומע? היה צלצול! היה צלצול! אבל הצלצול הוא בשבילי! ניקולודיון עושה לכם בית ספר!